ברוכים הבאים לתל אביב הקטנה. כאן במקום שבו אנחנו עומדים, שהוא היום ליבה של עיר תוססת, היה פעם רק חול וחול. ממש כך. בואו נצעד יחד בשביל העצמאות. נכיר את המקומות ואת קומץ המשוגעים שהפכו חלום ודיונות לעיר העברית הראשונה. עיר לבנה בסנדלים. עיר חופשית שהפכה את הציונות מרעיון לדרך חיים. שהפכה את העברית לשפת אם לדורות של ישראלים. תל אביב, השם העברי שניתן לספרו של בנימין זאב הרצל אלטנוילנד. ספר חזוני על מדינת היהודים, חברת מופת מתקדמת וחופשית. המסע שלנו ייקח אותנו מעיר עברית למדינה עברית. בין האתרים והמקומות שנשזרו בבניית המפעל הציוני ובכינון מדינת ישראל. מסע שמתחיל בייסוד העיר תל אביב ב-1909. הוא מסתיים בהכרזת העצמאות ב-1948. כיצד נולדת עיר ללא הפסקה? קודם כל, מקיוסק. כאן עמד בלב החולות הקיוסק הראשון של תל אביב. כי מה רוצים בני אדם? לשתות משהו צונן תחת שמש המדבר היוקדת, לנוח קצת, ובעיקר, לדבר. לכאן היו באים פועלי העיר העברית הראשונה לנוח מעמל יומם, ללגום גזוז בטעם פטל בחברת ראשוני העיר, עסקניה ואנשי הרוח שלה, ולנהל פרלמנט עם הרבה צחוק, ויכוחים, וקצת בובי מיינסס. תל אביב, תל אביב, תל אביב, ים כחול, עיר בחול, תל אביב, תל אביב, את הכל, תל אביב, רק אחת כמוך אני יודע. והנה אנחנו במקום שבו עמד ארמון של ממש, הגימנסיה העברית הרצליה. וכאן נבנה בשנת 1909 בית הספר התיכון העברי הראשון בעולם. זהו ממש מקדש גדול ומפואר. בצילו חוסים בתי הקטנים של אחוזת בית ומקדש כולו לחינוך הדור, לחידוש הרוח העברי, ליצירת תרבות עברית, לאהבת הארץ ולפיתוחה, והמורים, כל אחד מהם אישיות. והתלמידים שכבר נוהרים לבית הספר, אלה והבאים אחריהם יהיו למעצבי התרבות, היצירה, המדע והממשל של היישוב והמדינה שבדרך. מיד עם הקמתה הפכה הגימנסיה ללב הפועם של העיר, ובה נערכו כמעט כל התקסים, המופעים, האירועים והתערוכות. כאן בגימנסיה נוסדו תנועות הנוער. והנה כאן בחצר יהדות השרירים בונה שרירים ותחילתו של הספורט הישראלי. תזמורת הנוער והמקהלה מתאמנות גם הן ומבשרות את ראשיתו של הזמר העברי. תכף הם ינעימו לפרופסור אלברט איינשטיין בשיריו של המורה לזמרה חנינה קרצ'בסקי. בואו רק נחכה שדיזנגוף יפסיק להשוויץ, כן ככה זה תמיד. את מי הוא כבר לא ירח פה? ים כחול, עיר בחול, תל אביב, תל אביב, את הכל, תל אביב, רק אחת כמוך אני יודע. ערב ערב מתעוררת, זו העיר ומתאפרת. מולנו ניצב מוזיאון ההגנה שהיה ביתו של אליהו גולומב, מאדריכלי כוח המגן העברי. גולום מבין שהגנת היישוב העברי מצריכה ארגון גדול ומסודר של רבבות לוחמים, והיה לאחד ממקימי ארגון ההגנה וממנהיגיו. הבית שבו פעלה המפקדה הארצית של ההגנה הוא היום מוזיאון שמציג את תולדות ההגנה וכוחות המגן השונים של היישוב העברי עד להקמת צה"ל. תל אביב, תל אביב, תל אביב, ים כחול, עיר בחול, תל אביב, תל אביב, את הכל.
לאחר מותה של אשתו אהובתו, עבר דיזנגוף להתגורר בקומה השלישית של ביתו, והפך את קומת הכניסה למוזיאון תל אביב הפתוח לכל תושבי העיר. כפי שאתם רואים, דיזנגוף, שייחס לתל אביב הצעירה תפקיד חשוב ביצירת התרבות העברית בארץ, לא הסתפק בדיבורים בלבד. אבל הבית הזה נועד תפקיד היסטורי, שאפילו דיזנגוף לא יכול היה לדמיין. כאן הוקמה מדינה. בואו ניכנס אל ביתו של דיזנגוף, לחוות את הרגע החשוב והמרגש ביותר בתולדותינו. אבל בסודי סודות. אנו חברי מועצת העם, נציגי היישוב העברי והתנועה הציונית, ביום ציון המנדט הבריטי על ארץ ישראל, ותוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית, ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. הנערות יפות ובלב אלפי תקוות. תם מסענו בשביל העצמאות. אני מקווה מאוד שנהניתם, שגם אתם סקרנים כמוני לדעת מה צופן העתיד לעיר העברית הראשונה. עכשיו, לכו לבלות בה. תל אביב, תל אביב, תל אביב, ים כחול, עיר בכל תל אביב, תל אביב, את הכל תל אביב, רק אחד כמון אני יודע.